נחמדים שאתם מדייקים יותר מאיתנו. אה, בוקר טוב, טליה פריאל, מדברים ישראלית מלוס אנג'לס. נכון, אתם יודעים שאני ככה מלקטת, שיהיה מעניין, פעם איש דת, פעם איש רוח, פעם ככה שיהיה לי מעניין. כי אם לי מעניין, אז כנראה לעוד כמה מעניין, תמיד אני זה. אז אורח, עמית מקל, בוקר טוב לנו. עכשיו אני יכולה להגיד בוקר טוב מאותו, בדיוק, תמיד זה בוקר טוב לנו, ערב טוב בישראל. אז בוקר טוב בדיוק. לך, עמית. בוקר טוב, טליה. אז למי שלא מכיר וננסה למצוא אותם, את הבודדים האלה, עמית מלווה אותנו כבר הרבה מאוד זמן במעורבות מאוד אינטנסיבית, שלא כמו by the way, לא כל כך דיברנו על זה אף פעם, יש כאלה בעלי תפקידים שעושים את העבודה שלהם נהדר, אבל לא כל כך מחוברים לבפנוכו של הקהילה, ויש כאלה שזכינו שנהיו גם חלק מאיתנו. אז עמית מקל, סגן הקונסול הכללי בלוס אנג'לס, שזה בעצם לא לוס אנג'לס, זה חתיכת אזור במפה, שאתה חולש עליה, ולפני שנתחיל ונדבר על האתגרים המאוד לא פשוטים שהעולם עובר, והעולם היהודי עובר, והעולם הישראלי עובר, בואו נעשה לטובת מי שעדיין צריך תזכורת. אז בוא תספר לנו בעצם איך הגעת, לאן הגעת, דרך מה עברת כדי להגיע אלינו. קודם כל, טליה, בוקר טוב וערב טוב בישראל. ולפני שמתחילים, אני רוצה להגיד לך תודה באופן אישי. את מלווה אותי מהיום שהגעתי לפה ללוס אנג'לס, זה כמעט לפני 3 שנים, לפני השביעי לאוקטובר וגם במיוחד אחרי השביעי לאוקטובר. רק שבוע שעבר נפגשנו ותכף תדבר על האירוע שנפגשנו בו, ואת עושה עבודה מדהימה. ואחד הדברים שאנשים תמיד עושים קישור בין טליה לבין המשפט נתינה על נקי. והנתינה שלך בכל מקום היא דבר שפשוט מעורר השראה, ואני חושב שיש גם מקום להגיד הכרת התודה והכרת הטוב, ותודה על כל מה שאת עושה למען הקהילה פה וגם למען מדינת ישראל. הסמקתי ולא רואים, ואולי נפל איזה חצי קילו בלי כוונה מזה. תודה רבה וגדולה. אתה יודע, זה עניין של הגדרה, חלק מההגדרה שלי את עצמי כנראה, זה המקום הזה של החיבורים, שהוא מטורף. עמית, אנשים פונים אליי לדברים שאני לא קשורה אליהם בכלל. טלפון אחד, שתיים, אתה יודע, טלפון אחד או שתיים, כשאתה רוצה לעזור, אתה מצליח לשחרר לאנשים קשרים בחיים, שזה פשוט, אתה אומר, איזה כיף שזכיתי להיות במקום הזה, של פשוט ליצור את הזרימה הזאת. I'm happy with that, כאילו, אני מודה לאל על הג'וב הזה, גם אנחנו. שנתן לי לחבר, תודה רבה. עכשיו, לגבי השאלה תודה שלך, רבה. אה, אני אגיד בקצרה. נולדתי בכפר דרוזי בדאלית אל כרמל. בגיל 14 עברתי ללמוד בית ספר בחיפה, בית ספר יהודי. הייתי תלמיד טוב בתנ"ך. ואחרי זה, גם אם אתה לא דתי וגם אם אתה לא... תנ"ך זה מקצוע מאוד מאוד יפה, מאוד. מאוד, מאוד. ואחר כך התגייסתי לצנחנים, הייתי קרוב ל5 שנים לוחם ומפקד. אחרי הצבא התחלתי ללמוד תואר ראשון באוניברסיטת רייכמן, בדיפלומטיה, אסטרטגיה וביטחון וטרור. אחרי זה עברתי לאוניברסיטת תל אביב, שם עשיתי תואר שני, ובמהלך הלימודים פגשתי את רעייתי קרן, יהודייה פולניה. קודם צריך לדייק עוד יותר, אז ככה בוא נרד לשורשו של המוצא. יהודייה פולניה. בדיוק. וקרן, יש לה שמלווה סיפור אותך חיים, בנאמנות ובחיים. כן, סיפור חיים באמת מרתק, שהוא מסמל בעיניי את המשפט מהשואה לגבורה. המשפחה שלה, רוב המשפחה שלה הושמדו באושוויץ, טרבלינקה ומיידניק, ואני חושב דרך השיחות גם עם ההורים שלה למדתי המון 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 על השואה, ואני חושב שבחרתי ללכת ולנסוע לשם, ונסעתי לשם למסע של 8 ימים, ואני חושב שאת מלווה אותי לא מעט פה, ואת יודעת שעברתי דבר אחד או שניים בחיים, אבל ה8 ימים האלה היו בין הקשים ביותר שעברתי בחיי. לראות באמת אין מילים לתאר, וגם אין יכולת נפשית להכיל את מה שהנאצים עשו, אבל אני חושב שהיה רגע אחד, אחרי שסיימנו את ה8 ימים בבית כנסת, שם אמרתי לעצמי שאני רואה את עצמי כמשימת חיי, להגן
על מדינת ישראל ועל העם היהודי. וזה הרגע שבו אחר כך זה תורגם לעשייה דיפלומטית, עשייה מדינית, וזה בעצם מה שאני עושה עכשיו ביתר שאת גם מאז השביעי לאוקטובר. התחלתי את השליחות הראשונה שלי בקהיר, הייתי דובר השגרירות בקהיר, ואני לא יודע זה אם הצופים... פרק שלא כל כך זכרתי, אוקיי. טוב, אתה רואה טוב שחוזרים בדברים. בדיוק, אז התחלתי כדובר השגרירות בקהיר, ואני לא יודע אם הצופים שלנו זוכרים, אבל בספטמבר 2011 הייתה התקפה על השגרירות שלנו במצרים, של לא מעט מפגינים. אני לא הייתי בשגרירות, אני הייתי עם אשתי והבן הבכור שלי אלון, ואז נאלצנו לעזוב, ואחרי בעצם קהיר עברנו לסאו פאולו, הייתי סגן הקונסול הכללי בסאו פאולו, ובסאו פאולו יש קהילה סורית לבנונית, בזמני זה היה קרוב ל10 מיליון, והיה לה קשרים מאוד טובים והדוקים עם הקהילה היהודית, וגם אנחנו השקענו המון בחיבורים בין הקהילה היהודית, וגם חיבורים עם הקהילה הסורית לבנונית אז, וגם הקהילה האפרו-אמריקאית, וזה היה ניסיון מאוד מאוד מעניין. אחרי זה עברתי למשלחת לאיחוד האירופי בבריסל, שם הייתי יועץ מדיני לנושא של תהליך השלום. אחר כך חזרתי לארץ כסגן מנהל מחלקה לארגונים אירופאים, בעיקר על כל הנושא של אסטרטגיית היחסים של מדינת ישראל מול נאט"ו, ומשם עברנו ללוס אנג'לס באוגוסט 2021, זאת שנה שלישית שלי, וכמובן כל מה שהיה לפני 7 לאוקטובר, זה כאילו, אתה הכנת את התשתית, הכנת את הקשרים, ויצאנו למלחמה ב7 לאוקטובר, עם כל הכלים שצברנו, ותוך כדי גם לצבור עוד ועוד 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 כלים. זאת אומרת שהשביעי לאוקטובר היה הבום שלנו בארץ ברמה מטורפת, אבל אתה אומר ברמה המקצועית, זה אולי אותך, אולי גם דומך, אותך בוודאות, אבל אולי גם דומך, זה לקח אותך למקום של לעשות איזושהי ראורגניזציה בהגדרת תפקיד, כאילו עכשיו זה לא רק קשרי חוץ של קהילות אוהבות אחת את השנייה, עכשיו זה ממש לשים את הרגליים על הקרקע ולצעוק, תראי, מה, טליה, אני אגיד לך משהו. אני מאמין שדיפלומטיה היא דרך הרגליים. ואת מכירה אותי ואת מכירה את התפיסה שלי. ולכן, זה כן, שני דברים בחרתי מאז 7 לאוקטובר. א', להסתער על השטח, ממש, להסתער על השטח לכל מערב ארצות הברית, כל מקום שיבקש לבוא ולדבר ולהסביר, אבל גם להקשיב. כן. וגם להיות נגיש לאנשים. הקונסוליה הוצפה באלפי פניות ועדיין מוצבת בהרבה מאוד פניות, ולהיות נגיש לאנשים ולעשות בדיוק את המילה שאמרת לפני זה, לעשות את החיבורים הנכונים. אז אתה משתמש בתשתית שבנית, אבל גם כן תוך כדי תנועה ואין הרבה זמן, אתה צובר עוד יותר כלים, עושה הערכת מצב מחודשת ויוצא לסבב הבא. ניתן לך אבל כאילו גם דוגמה. לפני, אוקיי, כן. אתן לך דוגמה, אני חושב שאת היית איתנו לפני שבועיים באירוע שערכנו את משפחות החטופים. וזה נושא ששר החוץ מאז שנכנס לתפקיד, הנחה אותנו שזה בראש סדר היום. אחר כך נדבר איך אנחנו עושים את זה בכל המישורים שלנו כאן בקונסוליה. אבל את היית שם וראית, זה היה אירוע שבו הקהילה הרפואית הגיעה על מנת לשמוע, על מנת להביע אמפתיה, והגיעו לא מעט רופאים מבית חולים סידר סיינה ורופאים אחרים. עכשיו, עיניי. הבנייה הזאת של הקהילה הרפואית, ושיש לה קשב מאוד רציני כאן בלוס אנג'לס, זה עבודה של לפחות 2.5. של ללכת לאירוע ולבנות את התשתית הזאת, ואז הגיע 7 לאוקטובר, ואז השתמשנו בתשתית הזאת עם ארגונים נוספים, על מנת בסופו של דבר לשלוח רופאים לישראל, ולהעביר ציוד רפואי לבתי חולים, וגם כן לשטח, איפה שהלוחמים שלנו צריכים. זה נקודה אחת שהעבודה לפני זה סייעה לנו המון. זה מה שרציתי להגיד לך. עכשיו אני מבינה למה אתה אומר שכל מה שעשית לפני כן בנה את התשתית לנושא הזה. כי לפני כן, הרי אתה יודע,
כאילו, יש פה עוד קהילות, יש פה עוד קהילות, הקהילה הכהה, הקהילה ההיספנית, הקהילה, יש פה עוד כל מיני, הנוצרים שהם דבר ענק. אתמול מישהי אמרה לי משהו יפה, יפה, עצוב, אבל יפה. היא אומרת לי, טליה, עד שלא יראו במדיה, לא יראו את זה בטלוויזיה כמובן, אבל יראו את זה אולי בטיקטוקים וכאלה, עד שלא, אנשים לא יראו סרטונים, איך בני הדודים מהצד הפחות משובח, מתעללים גם בילדים נוצרים עד שלא יגידו את האללה אכבר, עד שהקהילה הנוצרית לא תפחד על חייה באמת, לא נוכל לעשות את זה לבד, אנחנו כזה קמצוץ, היא אומרת, אנחנו כזה כלום ושום דבר, עכשיו צריך לעבוד על החיבור בין יהודים לנוצרים. ואיך שהיא אמרה את זה, אמרתי, פעם עמית אמר לי שהוא בקשר עם הקהילה הזאת, אמרתי, איזה, זה גם אני כן אגיד לך נורא. משהו, שלחתי לך בוואטסאפ סרטון שהגענו עם משפחות החטופים לאירוע שהקהילה הנוצרית הלטינית עשתה למענם. קרוב ל-700-800 איש ששרו גם את התקווה. ואני יכול להגיד לך, טליה, איזה כמעט מרגש. בכל יום ראשון אני מגיע לכנסייה לדבר, לשמוע ולהקשיב, והמסר הוא שאנחנו צריכים אתכם. אנחנו צריכים אתכם בהצהרות תמיכה, אנחנו צריכים אתכם ברשתות חברתיות, אנחנו צריכים שתדברו עם הנבחרי ציבור שלכם, מכל הדרגים, הפדרלי, המדינתי והמקומי, שיוציאו הודעות תמיכה במדינת ישראל. ואני יכול להגיד לך שבשבעה חודשים האחרונים נפגשנו עם אלפים, עם עשרות אלפים. ואחד הדברים והמסרים שאני אומר את זה בכל וואו. מקום, ואני חושב ששמעת אותי לא פעם, בכל אירוע שאני מגיע אליו. תראי, כחייל בצה"ל, וכמישהו שגם מכיר את הזירה של מזרח תיכון ולמד אותה, ועכשיו אני הולך להגיד לך משהו שמעולם לא אמרתי. וזו פעם ראשונה שאני אומר את זה. אבא שלי היה 25 שנה בצבא, והוא היה בצבא, שירת לא מעט שנים בדיר אל-בלח ובח'אן יונס. ולמדתי ממנו גם כן על הזירה הזאת. ואני רוצה להגיד לך, שאני מאמין באמונה מלאה שצה"ל יחסל את היכולות הצבאיות של חמאס. זה ייקח זמן, אבל צה"ל יעשה את זה, ואני מאמין בזה בכל רמה חבריי. אבל הרעיון של חמאס וגל האנטישמיות ושנאת היהודים ששוטף אותנו, זאת המלחמה שלנו כאן. ובכל מקום שאני בא ואומר, אני אומר שאנחנו חייבים ליצור חיבורים עם קהילות אחרות. אנחנו חייבים ליצור קואליציות, כי בסוף אני רוצה שהבן של טליה, או הבת של טליה שעכשיו נמצאים באוניברסיטת קולומביה, או שנמצאים באוניברסיטת UCLA, שמול הגל הזה של האנטישמיות, גם הילדים מהקהילה הנוצרית הלטינית יעמדו לצידם, וגם הילדים מהקהילה האפרו-אמריקאית, וגם הקהלים מהקהילה האוונגלית, וכולם ביחד יעמדו כחומת בטון נגד הגל הזה, וככה אנחנו ננצח את זה. ולכן, אחד הדברים והמסר שאני אומר, כמעט בכל אירוע, חייבים ליצור חיבורים, חייבים ללכת להשמיע ולשמוע. וזה תהליך שהוא לא קל. אני אומר לך, את מכירה אותי מהיום הראשון, זה לבנות צעד אחר צעד, ולבנות רשת שהמון המון המון השקעה, וזה לטווח הרחוק. אבל בעיניי, זה אחד הכלים המשמעותיים והחשובים שאנחנו צריכים לפתח פה על מנת לנצח את המלחמה שלנו פה. אני מקשיבה לך, עמית, ואני אומרת, מספרית אנחנו, כלום, ברור, כלום. אנחנו שמים פוסט, הוא מגיע ל3 מיליון. מישהי שמה פוסט מהצד השני, כבר 9,000 מיליון, כאילו, זה לא פרופורציונלי מה שקורה פה בכלל. ואני מקשיבה לאמונה הזאת שלך, שאנחנו בוודאות ננצח, ואני אומרת, איזה כיף שיש כאלה שבאמת, אני חרדה, אני חושבת שרוב הנשים יותר חרדות, פחות או יותר, כי אנחנו לא, אין לנו את ההבנה הזה, אבל, וילדים ולגונן, אתה יודע, אישה בנויה שונה, אבל אני אומרת, איזה אמונה יש בך שאנחנו ננצח, כאילו, ואני אומרת, איזה כיף, הלוואי ואני מאמינה כמוך, אני כאילו. יכול להגיד לך משהו, אני אסתה רגע מהפן הדיפלומטי המקצועי, ואני חושב שאמרתי את זה לא מעט. ואני לא רוצה להיכנס לפרטים,
אבל אני שילמתי, טליה, מחיר אישי גבוה מאוד, על מנת להיות חלק מהעם היהודי, ומישהו שאומר בפומבי בכל אירוע, שאני מגדל את שלושת בניי לפי הזהות היהודית והערכים של מדינת ישראל והזהות הישראלית והחברה הישראלית. ואני אומר לך, כמישהו ששירת בצבא, ואח שלי משרת גם בארגון ביטחוני, ואבא שלי שירת 25 שנה בצבא, ואני מדבר עם החברים שלי שנלחמים שם, וגם כן לוחמים שמגיעים לפה, אתה רואה את האמונה בצדקת הדרך, ושאתה רואה את האמונה הזאת, אתה לא מתבלבל. זה ייקח זמן, אבל בסוף אנחנו ננצח אותה. אנחנו נפרק את הארגון הזה. וזה מה שראש הממשלה אמר מה-7 לאוקטובר. בסוף אנחנו נשנה את המשטר בעזה. ייקח כמה שייקח. ומהאנשים האלה, שפשוט, אני אומר לך, לראות אותם ולראות לצערנו את הנופלים, אתה לא יכול להתבלבל. אנחנו מאמינים בצדקת הדרך, ואנחנו ננצח. זה ייקח זמן, וזה קשה וזה מורכב. ויש מולנו יריב, אמן, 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 יש מולנו יריב ראוי, שמשתמש בכל השיטות האכזריות ביותר. ותכף נדבר על הנושא של החטופים, ומה עשינו פה, ואיך אנחנו מקדמים את הנושא הזה, ואני יודע שהנושא הזה מאוד מאוד יקר לליבך. מאוד, מאוד. אנחנו איבדנו אנשים, תקשיב, תלמידים שלי מהעבר מתקשרים, אומרים לי, המורה, איך הם מתמודדים עם זה בכלל? כאילו ממש, חברים שלי איתם בצבא, אני לא משנה, אני פה כבר 12 שנה, הם כבר בני 30, אני עדיין המורה, הם עדיין מתקשרים, נורא, פשוט נורא והיום. רציתי להגיד לך, מישהו אמר, איך הוא אמר? החמאס זה לא אנשים, החמאס זה תפיסת עולם, וזה לא משנה כמה נהרוג מהם, צריך להשמיד את תפיסת העולם שעומדת מאחורי החמאס. תראי, שזה משפט מעניין. אני אגיד לך דבר אחד. אני אגיד שני דברים. אחד, יש באר של הסתה, ואם את רוצה להבין את עומק הבאר, את תסתכלי על ספרי הלימוד של הילדים. ואני חושב שהנשיא הרצוג בוועידת מינכן הציג שם את הספר, אחד הספרים, וספרים אחרים שמדברים מגיל צעיר, אקרא אל יהוד, תשנא את היהודים. תביני עם איזה מערכת חינוך, תפיסה אמונית, עם איזה חשיבה הילדים שם גדלים. תשנא את היהודים. ולכן אני מסכים לחלוטין עם התפיסה שחמאס זה רעיון, והרעיון הזה בסוף להתמודד איתו זה תהליך ארוך, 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 ארוך ומורכב. תסתכלי כמו שהעולם מתמודד עם דאעש. כן. זו אותה תפיסה. אבל אז אמריקה תקפה, ואז הישראלים היו בשקט. זאת אומרת, כל פעם שמשהו קורה ואנחנו לא בפנים, זה עוד עובר בשלום. אני חושב שרעיון הוא התמודד, וזה מה שאמרתי על הנושא הזה של החיבורים ושל הקואליציות, כמה שיותר אנשים שלבוא איתך, בשביל בסופו של דבר להתמודד מול הרעיון, שפשוט מכה גלים. ולפעמים גם כדיפלומט ששליחות רביעית שלי פה, וחלק מהשנים גם באירופה, תראי, אני גם מקשיב לקולות מהשטח, וחלק מהדיונים אני מנהל עם אנשים שהם מפגינים נגדנו, וחלק מהשיחות אני מנהל איתם בשפה הערבית. ואחד הדברים שאני שואל אותם, ואת יכולה לבדוק את מה שאני אומר, על בסיס נתוני האו"ם, מעל 300,000 מוסלמים נרצחו בסוריה בין 2011 עד 2021. אפשר לבדוק את זה בגוגל. 22,000 ילדים ו14,000 נשים. כמה ההפגנות היו פה? יש מלחמה בין רוסיה לאוקראינה. נרצחים שם אנשים. כמה הפגנות היו פה? את גרה פה, טליה. No one cares. No one cares. זה כאילו, זה לא מעניין. זה כאילו רק אייטם בחדשות. זהו. רק אייטם בחדשות. לא עושים מזה כלום. ואני אגיד לך, ואחד האנשים שדיברתי איתם, ושאלתי אותו בערבית, אמרתי לו, אז למה אתה יוצא עכשיו? למה לא יצאת קודם? ואז הוא אמר לי את המשפט, שאני חייב להגיד לך שלקח לי זמן להתאושש ממנו. הוא אמר לי בערבית, למה الإشي بيوصل لليهود هذا إشي ثاني.
שזה מגיע ליהודים, זה דבר אחר. ושם המודה שלקח לי כמה זמן להתאושש. וואו. ולכן המאבק פה הוא מאבק קשה, הוא מאבק מורכב, אבל אני חייב להגיד לך, אני רואה את הקהילה הישראלית, ואני מגיע לשם, ואני מדבר, והם מתקשרים, ואנחנו מדברים. יש פה כוחות, גם מאז השביעי לאוקטובר, שיוצאים לך, שאתה לא יכול לא לבוא ולהגיד, עם הכוחות האלה, אין מצב שלא מנצחים. אין מצב. וההסתערות הזאת, לא, יש פה קהילה מטורפת. בוא אני אעזור פה, ואני אעזור שם, ואני אעשה ככה, ובוא נתחבר לפה, ואני קהילה אבוא לפה. מטורפת, תמיד אנחנו מדהים. איתם. אנשים מארחים בבתים, אנשים פותחים את הבתים, אנשים מארגנים רלי, אנשים עומדים בצמתים כשמולם יש מפגינים פרו-פלסטינים. אנשים פה תרמו דברים, תרמו כספים, עשו מפעלי... הקהילה פה, אני יכולה להגיד לך, אני שומעת חברות במדינות אחרות בארצות הברית. הקהילה שלנו פה בלוס אנג'לס זה משהו מיוחד. את יודעת, אני דיפלומט, לא הייתי כזאת. אבל לא אני ראיתי חייב כזאת. לבוא ולהגיד לך שאני באמת מסכים איתך. יש פה קהילה שהנתינה שלה היא דבר שאתה משתאה. אתה יודעת, הגיעה המשפחות של חטופים שהגיעו לפה לביקור, ובנינו להם לוח זמנים ואירועים. כמות הטלפונים שקיבלתי, עמית, מה שאתה רוצה, מה אתה צריך? לארח, לעשות, זה כמויות מטורפות. זה, ראוי להצדעה. חבל, באמת. ראוי להצדעה, לכל... אבל בוא נדבר עכשיו על הקטע של משפחות החטופים, כן. וכאלה שהצליחו לברוח מהמלחמה, מנובה, וכאלה שאימהות זאת אומרת, היו לי ברדיו מ-7 לאוקטובר, הרי מרתון של אנשים אזרחים, שנכנסו מהרכבים באופן פרטי והצילו, עשרות, דחפו בתוך אוטו קטן, אחד אלה, כאלה שהצליחו לברוח, היה לי פה מישהו שהוא בא עם 5 בני דודים שלו, 2 מצד האמא שלה, פחות או יותר באותם גילאים של 20 עד 25. הם ניצלו כולם, כל אחד רץ, לא ביחד, כל אחד רץ אינטואיטיבית למקום אחר, כולם ניצלו. לא, כאילו, סיפורים, אתה יודע, נתתי את הבמה הכי גדולה בעולם כדי באמת לאפשר לאנשים גם ונטילציה, אנשים רצו לדבר, אבל גם מאז הקונסוליה והקהילה, תקשיב, כמות האירועים של לארח, חיילים שנפצעו ובאו להתאוורר, משפחות של חטופים, הורים שאיבדו את הילדים שלהם, זה, יש פה כמה חודשים שהקהילה בלוס אנג'לס חיה את זה. אני מסכים איתך, ואני חושב שהיינו ביחד באירוע לפני שבועיים עם המשפחות, ואת שמעת את העדויות, את העדות של הילדים ושל ההורים, ואני חושב שלא הייתה שם עין יבשה אחת בקהל. ו- וזה המעט שאפשר לעשות. לבוא ולתת למשפחות להשמיע את הקול שלהם, ואז לבוא וללכת לנבחרי ציבור, מהפדרלי, מהמדינתי, מהמקומי, ללכת לפסטורים, ללכת לאנשים משפיענים, ללכת לקהילות אחרות, ללכת למדיה החברתית, ללכת לכל בן אדם או כל גוף או כל ארגון שיכול להשפיע, על מנת שהנושא של החזרת החטופים יישאר בראש סדר היום. ועכשיו שאתה אומר את זה, עמית, אני תוהה, האם רק אתם, הקונסוליה, נותנת להם במה ועושה להם כבוד, ואנחנו הציבור, בא וככה מחבק אותם, או באמת קורה מה שאתה אומר, באמת הולכים לדבר עם כל כך... זה כמו שהגיע יוסף חדד, האולם היה מלא וכולם הקשיבו, ואז קמה מישהי ואמרה, אנחנו כבר מכירים אותו, אנחנו כבר אוהבים אותו, אותנו לא צריך לשכנע, הוא צריך להופיע בפני קהל אחר, שאותם צריך לשכנע. ואז אני אני, מקשיבה לכם, האם אתם לוקחים את אותם משפחות, ניצולים, ההורים של החטופים, ההורים גם לדבר בפני מקומות אחרים, לא רק בפנינו, אנחנו כואבים, אנחנו מפורקים יחד איתם. אני אגיד לך, טליה, אחד הדברים שאת יכולה לראות גם בוואטסאפ שלך, האירוע הראשון שהנציגי משפחות, הגיעה משלחת של 13 אנשים, מתוכם נציגים של 4 משפחות, והם הגיעו והיו בביקור בוושינגטון, נחתו פה בלוס אנג'לס, ומהשדה תעופה המשכנו ישר לאירוע עם הקהילה הנוצרית הלטינית. שם הגיעו מאות אנשים שבאו, הקשיבו,
הביעו תמיכה, אבל גם היה להם רעיונות אחד לאחד, והרעיונות האלה רצים בכל הקהילות. הגיעו שם פסטורים מאוד בכירים, שלמחרת ביום ראשון לקחו חלק מהרעיונות שהם עשו, ומהתמונות שהיו באירוע, ושמו אותם ממש בראש סדר היום של התפילה שלהם ביום ראשון. ואני מסכים איתך לגמרי. נכון, הם באים ויש להם גם אירועים עם הקהילה היהודית והישראלית, אבל הפוקוס הוא קהילות אחרות. כי הקהילה הלטינית פה, הקהילה הנוצרית, וגם קהילה אוונגלית. הייתי ביום ראשון בסן דייגו בקהילה אוונגלית, והנושא של החטופים נמצא שם על סדר היום. והתחילו את האירוע בתפילה למען החזרת החטופים. כשאנחנו נכנסתי לאולם, התמונות של כל החטופים היו בכניסה, וזה נמצא בהרבה הרבה מאוד כנסיות של קהילות. וזה דבר את זה לא מראים שמאוד חשוב. בחדשות, עמית, את זה לא מראים בחדשות. מראים רק את כל מי שצועד עם הדגל שכבר אי אפשר לאכול, אבל זה בגלל שאני אמוציונלית. אנחנו יכולים להסתכל על הצבעים האלה. את זה מה שמראים. לא מראים את הדברים היפים האלה שאתה מדבר עליהם, שזה מחמם את הלב. זה ממש מחמם את הלב. ואני הנה, יכול כתבה להגיד לנו לך, פה, בלי יוסף חדד יוסף חדד הולך לכל האוניברסיטאות, וגם חטף מכות, נכון? נכון מאוד. הוא באמת, יש לנו כמה, נועה תשבי ויוסף חדד, והבנתי שגם נועה קירל ונטלי, יש לנו כמה פרסונות באמת, איך אומרים, שלבשו שריון וירטואלי ומתאבדים עלינו, זה נכון. שוב, כל אדם שבשעה הזאת בא ומקדיש את כל חייו, את כל האנרגיית חיים שלו לבוא וללחם למען ישראל, צריך לברך אותו ולהגיד לו תודה ושימשיך ככה. אבל אני מסכים עם התפיסה שלך ועם המסר שלך, וזה המסר העיקרי. אנחנו חייבים גם לצאת, גם הקהילה הישראלית, שיש לה כוח אדיר, היא חייבת גם לצאת ולהתחבר לקהלים אחרים ולבנות מערכות יחסים עם קהלים אחרים, כי אנחנו רוצים שהקהילים האחרים האלה והנציגים שלהם, שהם בעמדות מפתח מאוד מאוד רציניות ומשפיעות, שיעמדו לצידנו בחזית. נועה תשבי ויוסף חדד ואחרים, הם עושים עבודת קודש, אבל אנחנו רוצים עוד אנשים מקהלים אחרים, ושככל שיהיה לנו עוד ועוד אנשים, אנחנו נהיה הרבה הרבה יותר מאוחדים, יותר חזקים, וגם נוכל לעמוד מול הגל הזה, שהוא לא גל קל. לא. הוא גל קשה. הוא לא. אני אומרת, אתה אומר, בוא נרשת, בוא נבנה רשת. עם חד משמעית. חברויות, עם קשרים, עם אנשים, עם קהילות, לא להגיד לא לאף שיתוף פעולה. לא, טליה, זה מעבר לזה, אנחנו צריכים לרדת לשטח וליצור את השיתופי פעולה האלה. עכשיו, היכולת שלך, את מכירה את זה, כי לדעתי את בין המומחיות לנושא של חיבורים. בסוף, גם החיבורים הם מושתתים על מערכות יחסים. אנשים, מערכות יחסים לוקח הרבה זמן לבנות. זה מערכת אנשים. בסוף זה אנשים עם לב. בדיוק, ומערכת יחסים אתה בונה לאורך זמן, ואתה מבסס אותה על אימון והערכה הדדית. וזה לוקח זמן לבנות את זה, ולכן אתה צריך לצאת לשטח, ואני אשמח גם להשתמש בממה הזאת, לבוא, ומי שרוצה להסתייע בחיבורים שלנו, בקשרים שלנו מול קהילות אחרות, נשמח לסייע. אתה יודע, יש לי רעיון, אני והראש שלי לא מפסיק הרי זה. כמו שאני עושה עכשיו בקטע של תינוקות שלכם, אני לוקחת סבתא פנויה, שתאמץ איזה אימא חד-הורית, תיתן לה שעתיים בשבוע, רק תיכנס להתקלח, לתת לה יד, לעזור לה. אני אומרת, אפשר ליצור איזשהו פרויקט של משפחה ישראלית, עם בונדינג עם משפחה נוצרית, אפשר לעשות ברמה של הקהילה. כל משפחה ישראלית, לחבר. אנחנו פותחים את הבתים, אתה יודע, אנחנו מארחים, כל שישי הבית פה... אני רואה את הפייסבוק שלך. להזמין כיסאות, תודה לאלוהים על השפע, ברוך השם, שנזכה לפתוח את הבית כל הזמן. אני אומרת, בואו, אם נעשה איזה פרויקט, שכל משפחה ישראלית תתחבר עם משפחה אחת נוצרית. אתה יודע, קירוב לבבות, לא? אני מברך אותך, וכל דבר שאני יכול, או אנחנו יכולים כאן כקונסוליה לעשות, נשמח מאוד לעשות את זה. אני חושבת שזה מקסים, שככה
התחילו חברות קטנות, אתה פתאום לא רק ניזון מהחדשות, אנשים, עכשיו אני אגיד משהו לא יפה, הרבה מאוד אנשים, תקשיב, בורות זה מחלה קשה, בורות זו מחלה קשה, אנשים אין להם ידע, לא בדקו את ההיסטוריה, לא קראו אותה, בורות זו מחלה קשה. אני אתה מסכים יושב איתך, אני חושב, אנשים שרואים חדשות וחושבים שזאת האמת, חושבים שזאת האמת, זאת אומרת, איך בן אדם לא קורא, לא בודק, לא מרחיב את היריעה, לא מתעניין יותר מאשר עיתונאי אחד קטן שהחליט שככה, כאילו, איך אמר אריק איינשטיין בשיר, איך אתה ישן בלילה עיתונאי קטן? והם מאמינים, הם מאמינים מה שאומרים בחדשות. אני אנשים חושב טובים, אנשים טובים, שפה, אבל נאיבים, בורים, לא יודעת. אני חושב שלפני 3 שבועות אירחנו את נשיא אוניברסיטת רייכמן, והוא דיבר בדיוק על הנקודה הזאת שאת מעלה עכשיו, על הנושא הזה של חוסר ידע. ו, ואני חושב שאנחנו, יש לנו תפקיד מרכזי, אנחנו, אני אומר, הקהילה הישראלית והקהילה היהודית, אבל חלק מזה בוא נתחיל ללכת לקהלים שאיתנו, נביא אותם איתנו וביחד נתחיל גם להתמודד מול הבורות הזאת. ממש, ממש. את אתה רואה יודעת, אנשים, ב- הצגתי, וגם חברים שלי מהקונסוליה הציגו את סרט הזוועות. נורא ואיום. אני חושב שהצגנו אותו בהמון המון מקומות, ואני חושב שאחד הרגעים הבאמת, צריך להגיד מרגשים, אבל עוצמתיים שהיו, נסעתי לנבדה והצגתי את הסרט לתשעה מושלים. אוקיי. היה כנס, ואז הגיעו התשעה מושלים, דיברתי, ואז הם ראו את הסרט, ואחר כך, אני חושב שכמעט כולם באו ואמרו, אנחנו איתכם, תהיו חזקים, ואני חושב שאחד המושלים בא אליי ואמר, We must stand with the good, and we must fight the evil. The evil, definitely. והמילה evil זה המילה שאני שומע בהמון המון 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 מקומות. וזה המסר. אנחנו צריכים בסופו של דבר ליצור את החיבורים האלה על מנת לנצח את הרוע הזה. ולנצח את הרוע, טליה, שלא יהיה לנו פה, את יודעת, סליחה. שלא יהיה פה אי הבנות. זאת מערכה ומלחמה קשה, ארוכה, ולהערכתי גם לא מוגבלת בזמן. אבל אנחנו אתה יודע חייבים לצאת. למה זה מזכיר לי? לפני כמה שנים ראיתי סרט בדיוני, שאז היה בדיוני, היום זה נראה יותר מתקרב למציאות, כל מיני מכוניות שעולות ונוסעות מלמעלה, ומטוסים כמו UFO, דברים מוזרים שאז לא, הייתי צעירה יותר. והייתה מלחמה בין כוחות הטוב וכוחות האופל. זאת הייתה המלחמה, הרעים נגד הטובים. ככה זה הוגדר בסרט, האנשים הטובים נגד הרעים. אלה שרצו לחיות ולעשות שלום, ולחיות, לשבת רגל על רגל ולחייך, לגדל ילדים בשמחה, ואלה שרצו רק להרוג, זה היה מישן, רק להרוג. ואני אומרת, בואנה, פעם זה היה סרט בדיוני, היום זה כבר לא. וזאת הסיבה שצריך פשוט לצאת, כל אחד מאיתנו, ללכת ולחבור לשכן, לחבר, לקהילה, לפסטורים, לעוד ועוד אנשים, על מנת לדבר איתם ולהקשיב להם ולרתום אותם למאבק שלנו. ואחד הדברים שאני בא ואומר בכנסיות, אני מצטט את הרב פרינס, שהוא היה תחת המשטר הנאצי, שבה אמר שאחד הטרגדיות הגדולות ביותר הוא השתיקה. השתיקה היא הטרגדיה, השתמש במילים יותר חריפות, אבל זה טרגדיה. וזה המסרים שאני בא ואומר לאנשים שתומכים ורוצים, אל תשתיקו, תצאו, זה הזמן לפעולה. והמעבר הזה בין תמיכה פסיבית לתמיכה אקטיבית, זה תהליך לא פשוט. וזה מה שאנחנו עושים פה. ממש. תקשיב מה כותבת לנו חברה, היא כותבת לצערי, יש יהודים בארצות הברית שהתרחקו מהדת ומישראל, מקווה מאוד שיתעוררו,
אני עושה נפשות בקטן, כל אחת עושה. כל אחד בחלקת גן העדן הפרטי שלו עושה את המקסימום. אבל זאת נקודה חשובה. יש יהודים וישראלים שקצת התנתקו, והם עושים לנו נזק מאוד גדול. אני רוצה להגיד לך מזווית הראייה שלי בלבד. אה, אני חושב שהייתי לא מעט פעמים בסן דייגו, ופגשתי את הקהילה היהודית, ופגשתי את הקהילה הפרסית היהודית כאן, ופגשתי לא מעט נציגים מהקהילות היהודיות. ואני לא, לפני כמה שבועות הלכתי והרציתי בבית ספר מילקן, ובתי ספר אחרים, וגם הקולגות שלי בקונסוליה גם כן נמצאים ופוגשים והולכים ומדברים במקומות. אני רואה בתמונה הכוללת הירתמות ונתינה כן. והקרבה על מנת בסופו של דבר שמדינת ישראל תנצח במלחמה שלה, ועל מנת שבסופו של דבר ננצח כאן במלחמה שלנו. אני לא רוצה, שוב, אני לא רוצה להיכנס לנקודה כזאת או טוב. נקודה אחרת, אבל בסוף אנחנו צריכים להסתכל על התמונה הכללית, ואני חושב מי כמוך, שפשוט חורשת את השטח ומערכת ומדברת עם אנשית, רואה את התמונה הכוללת, שבסוף ככה צריך להסתכל עליה, כמה כוחות וכמה עזרה, סיוע, הירתמות ונתינה יש מהקהילה היהודית והישראלית כאן. זה משהו שאני אומר לך, כדיפלומט בשליחות רביעית, אני מעולם לא חוויתי. ובוא נתמקד בזה, טליה. את העוצמה, את ההיקף הזה. בדיוק. כן. עדיף להתמקד בזה. בוא תספר לנו, דוקטור עמית מקל, אה, עכשיו אני נתתי פה טיפ, למי שעוד לא יודע, דוקטור עמית מקל, ספר לי. לא, אני חושב ואני לא, חלילה וחס, לא, באמת לא בשביל להצטנע או משהו כזה. קיבלתי תואר דוקטור של כבוד על הפעילות מול הקהילה הנוצרית. עכשיו, זה לא דוקטור של כבוד לעמית מקל, אני חושב שזה לקונסוליה הישראלית בלוס אנג'לס ולמדינת ישראל. וזה אחד הדברים שהכי ריגשו אותי, כי בסוף אתה גם רואה הכרה לעשייה היומיומית. ואני לגמרי. חושב, ואני מאמין כל כך, ואני חושב שאת שותפה לדעה שלי, שבסופו של דבר אין חלופה מלרדת לשטח ולדבר לאנשים בארבע עיניים. וזה. אין. ולכן, אם אחד הדברים שאמרתי לך לפני שבועיים שנפגשנו באירוע, אני אשמח לבוא לדבר, זה המסר שלי, שכל אחד יצא וידבר, וילך לשכן, לחבר, לחבר הנוצרי או לא הנוצרי שלו, תדברו ותשכנעו אותם בצדקת הדרך, ותרתמו אותם אלינו, כי אנחנו חייבים אותם. לגמרי. לגמרי. והיה לי, פשוט לפני יומיים, היה לי גם מפגש עם עורכי דין מהקהילה הישראלית, האמריקאית. אוקיי. ודיברתי איתם, ואני חושב שאחרי השיחה, לא מעט מהם באו ואמרו, הילד שלי לומד באוניברסיטה, ואנחנו חייבים את הסטודנטים מהקהילות האחרות שיעמדו יחד איתם. וזה המסר. עכשיו, כמו שאמרתי לך, טליה, זה תהליך ארוך, מורכב, אבל צריך לצאת לדרך. ואנחנו יכולים לעשות את זה. את יודעת למה? כי אנחנו יודעים לגעת באנשים. הרגש. אנחנו יודעים לגעת באנשים. אני רוצה להאמין לך, אני רוצה להאמין בך, אני רוצה שכשאתה אומר, בסוף הטוב מנצח, אני אומרת, אני חושבת כמו עמית. אני רוצה את הביטחון, אני רוצה את הביטחון הזה שיש לך, אתה אומר את זה, ואני אומרת, ואני אומרת, תסתכל על הפנים שלו, אפילו לא מצליח, כאילו, אתה באמת משוכנע שאנחנו מנצחים. אני רוצה חתיכה, אני רוצה חתיכה מעמית. תקשיבי, מה שחמאס ניסה לעשות, זה בסוף להטיל ספק באמונה שלנו. ובראייה האישית שלי כעמית, לעולם הוא לא יצליח. כי אני מכיר את החברה הישראלית, ואני מכיר את הקהילה היהודית והישראלית, גם מחוץ לישראל. אני יודע איזה עוצמות. ואני אגיד לך משהו, שהגיעו פה לוחמים מיחידות נבחרות, ודיברו, והיה לי שיחות איתם.
את מבינה את העוצמה ואת הכוח, והם מביאים את הידיעות האלה משדה הקרב. תגידי, איזה בני אני, נוער אלה? לפני שנה עוד היו בתיכון והפריעו למורה. איך הם נהיו כאלה? אתה יודע, אני חינכתי שנים, עמית, אני שנים הייתי מחנכת בתיכון גוגל בחולון, את הגדולים, את השש, שבע, שמונה, את הי"בניקים, את הי"א, י"ב. איך הם נהיים תוך שנה, אני לא יודעת להסביר לך, כאילו חדורי אמונה ברבק, בלתת את הנשמה ואת הגוף ואת החיים. מה אז אני אומר לך, גם גיבור ישראלי, נורא? אביגדור קהלני דיבר על זה, דיברו לפני זה, דור הטיק טוק, כל מיני ביטויים. אני אומר לך, זה אנשים עם אמונה מלאה בצדקת הדרך, את רואה את הרעל בעיניים, והם רואים מולם דבר אחד, רק ניצחון. לנצח. זאת המשימה. ושאתה שומע אותם, ואתה רואה אותם, ואתה מדבר איתם, ואתה גם מקשיב למשפחות השכולות שאיבדו, אני אומר לך, אתה, את הדבר היקר מכל, אוף. כי אין מצב שבסוף לא מנצחים, לא קיים דבר כזה. אתה זוכר שהייתה פה הגברת היקרה מרים פרץ? כן, באחד הסמולטוקים ככה בבק של ה-IAC, אני אומרת לי, טליה, אם אני אשבר, הם ניצחו. אמרתי לה, וואלה. זאת אומרת, זה שהיא שני קברה את בנים. החיים, הם לא ניצחו. אם היא תישבר, הם ניצחו. ואת רואה את הנתינה, זה אימא שהקריבה את שני בניה, והיא ממשיכה ומאמינה בצדקת הדרך, והולכת למשפחות שכולות, ומחזקת, ומדברת איתם, ונותנת המון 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 כוח והשראה לעוד ועוד ועוד אנשים. ככה היא רואה את משימת חייה ואת השליחות שלה, מבחינה אמונית, יהודית, ומה לא. ואתה מסתכל על האנשים האלה, יש לך את הפריבילגיה לבוא ועכשיו לשבת ולהתחיל לחשוב ככה או ככה? תסתער ותצא לדרך. כמו שמסתערים עכשיו בשדה הקרב, נסתער גם פה. איזה עם אנחנו. ואני אגיד לך איזה גם, עם אנחנו. את יודעת, אה, היה, ניכנס פה רגע לזירה המדינית, היה לא מעט דיונים וויכוחים, האם נכון להיכנס לרפיח. ואני אומר לך, אה, אני חושב שראש הממשלה אמר את זה, וגם בכירים נוספים, שבסוף ברפיח יש 4 גדודי חמאס, ויש את ההנהגה שלהם, גם דף וגם סינואר, ויש לנו לא מעט שבויים, סליחה, החטופים שלנו שם. ולכן, ואני שומע כל יום, ואני מקבל כל יום עוד אינדיקציות על עוד מנהרות, ועוד מנהרות, ועוד אמצעי לחימה. ו, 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 ואת רואה את המלחמה הסיזיפית הזאת של החיילים שלנו בשטח, של עוד ועוד ועוד צעד ועוד צעד ועוד צעד ועוד מנהרה ועוד ציוד שאוספים ועוד ניצחון קטן. בסוף הניצחון הזה בשטח הוא יביא אותנו לניצחון אסטרטגי. זה ייקח זמן. הניצחונות הטקטיים האלה יביאו את הניצחון האסטרטגי. זה יקרה. אוי, הילדים שלנו, איזה גיבורים הם. איזה גיבורים הם. אין מילה אחרת. פשוט כולנו, כל הקהילה עם הערצה מטורפת לחיילים האלה שלנו. זה הילדים שלנו. כל אחת מרגישה שזה הילדים שלה. לגמרי. זה באמת, פגשתי פה לפני שבועיים אבא שאיבד את הבן שלו, הוא מוגדר כהרוג, והגופה שלו נמצאת ברצועת עזה. ודיברנו, ובאמת אתה עומד מול הדבר הזה, טליה, קשה לך לדבר. הדבר היחידי שאני יכול זה רק להקשיב ולנסות לנחם. ואז ברגע אחד הוא אומר, אין על העם שלנו ואנחנו ננצח. הוא אומר, בדרך לאירוע עם הקהילה הנוצרית. פשוט אתה מסתכל ואתה אומר, מאיפה הכוחות האלה? מאיפה העוצמות האלה? מאיפה? זה מטורף. אתה יודע, הפרדות זה דבר נורא.
פרדות זה דבר נורא, רק שיותר טבעי שילד נפרד מהורה ולא הפוך. בדיוק. זה אני זוכר את זה, שבסוף, זה משפט קשה, שבסוף אה, הילדים אמורים להיפרד מההורים, ולא ההורים מהילדים, בסוף הדרך. ולראות הורים גם, גם, שקוברים את הילדים גם כשזה שלהם, קורה בדרך הטבע, גם נכון, בדרך הטבע שהורה קובר, ילד קובר, בוודאי, זה עדיין קשה, פרידה זה דבר קשה, זה ניתוק, זה יתמות, זה מושג קשה מאוד של לתלוש, לפרק איזשהו בונדינג, איזשהו קשר מטורף. כל זה ועוד מיליון אחר שזה הפוך. זה לא אנושי, זה תראי, לא אנושי. אתה שומע את הקולות של האימא ושל האבא בהלוויות, וזה באמת קורע לב. אבל אני שומע גם את הקולות שלהם אחר אין כך איתו, שבאים ואומרים, את ההקרבה הזאת, כמו שאת תיארת לפני זה, למען מדינת ישראל. ואני חושב שזה הדבר שכל אחד מאיתנו צריך לקחת בחיי היום-יום שלו, בעשייה היום-יומית שלו. כל אחד, אין פריבילגיה לאף אחד. אתה יודע, יש הרבה מאוד פוסטים מאנשים שראיינתי, ההורים של, אחים של, כל מיני פוסטים בפייסבוק של כאב, של טירוף של כאב. ואתה רואה אנשים, על כל פוסט 9,000 תגובות, ואין, הרי אין נחמה. אין נחמה. אתה לא יכול לנחם, אין פה נחמה. אתה יכול רק לשלוח חיבוק, לשלוח חד כוח, משמעית. להגיד לו, אנחנו אוהבים אותך. אין שום מילה שיכולה לנחם אבא שקבר את הילדה. אין, זה לא עומד בשום קריטריון. ואנשים מגיבים, הקהילה פה, בגלל שהם הכירו אותם בסיבוב הזה שהם באים, אתה רואה כל כך הרבה תגובות, מחבקים אותך, אוהבים אותך, אה, כל מיני מילים של אהבה, אבל אף אחד לא יכול להגיד ברוך דיין האמת, או תנוחו, אין מה להתנחם, אין מה לנחם, אין פה בכלל, זה כאב מטורף, כאב מטורף, שלא נדע, ושזה כבר ייפסק. תגיד לי עכשיו, אחרי כל מה שאתה עושה, מה אתה רוצה שתהיה גדול? ולהמשיך בעשייה למען מדינת ישראל. זהו, זהו. זה הנרטיב. אני אגיד את זה, אני אגיד לך דבר אחד. בגיל 6, הייתי בבית בדאלית אל כרמל, ואני זוכר איזה ספורטאי שניצח, ודגל ישראל עלה, ואז התנגן התקווה. והייתה לי צמרמורת בכל וואו. הגוף, ולחלוכית עלתה לי לעין. בגיל 6. בגיל 6, וזה עדיין מלווה אותי עד היום. אז מהילדות ועד הפטירה שלי, כל התפיסה שלי היא מה אני יכול לעשות למען מדינת ישראל. זהו. כל תפקיד שבסופו של דבר בו אני יכול לשרת את מדינת ישראל, אני אשמח ואני אראה בזה זכות לעשות, ואני אתן את כל מה שאני יכול. כי אני אגיד לך אתה יודע, דבר אחד, טליה. כן, כן. בתפיסה שלי, אני לעולם, כל חיי, אהיה חייב למדינת ישראל. נקודה. מדינת ישראל אפשרה לי להיות מי שאני, היא העניקה לי על מה? מעל ומעבר, על מה? על מה? על מה? אוקיי. היא אז העניקה לי למה אתה מעל ממש חייב לה? ומעבר, ולעולם אני אהיה חייב לה. לעולם. כל התהליך שעברתי מהילד שגדל בכפר ועד עד הגיוס לצבא, והרעות והחברים, ועד הלימודים, ועד לתת לי את הזכות לייצג אותה, להקים משפחה, אני לעולם אהיה חייב לה. ואני אגיד לך דבר אחד, אמרתי את זה ביום הזיכרון. יש משפט אחד שליווה אותי ומלווה אותי כל החיים. ילד שגדל בכפר דרוזי ולקוחם בצה"ל, וכאבא ל3 בנים, וכבעל לקרן, דור שני לניצולי שואה, וכנציג הרשמי של מדינת ישראל. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, ואני חלק מעם הנצח תהיה. לגמרי, לגמרי. אבל רשום לך, רשום לך. אתה יודע, יש אנשים שלוקחים לייפטיים,
לייפטיים, לחפש את השליחות שלהם, את הייעוד שלהם, ומסתבכים, הולכים לנישה הזאת, לא, לומדים עוד מקצוע, לא, זה לא... מגיעים לגיל 40-50, עדיין מחפשים את עצמם, ואני אומרת, תראה איזה זכות שזיהית שזיהית את החיבור הזה שלך מגיל כלום ושום דבר. אנשים, ילדים רק לומדים לכתוב את האות א', אתה כבר הבנת שיורדת דמעה כששומעים את התקווה. תראה איזה, שאתה מכוון, שאתה בטיון הנכון, תראה איך אתה כל כולך שם, זה פשוט לראות אותך ולקנא. לא, אני חושב שבסוף, כאילו, שאתה ממוקד ואתה יודע לאן אתה הולך, הנפש שלך, כל המערכת האנרגטית שלך הולכת למקום אחד, זה, אתה יודע, אתה רואה את היעד ואתה רואה את הדרך, וזה מסייע לך המון המון בחיים. זה ההבדל בין אנשים שנכנסים לאוטו ושמים ווייז או לא שמים ווייז. או אתה יודע זה, לאן אתה נוסע, זה, או אתה דורה, בדיוק, דורה, מסתובב, מסתובב, מסתובב ולא זה מגיע לשם בדיוק מקום. הדוגמה שרציתי להגיד לך. בבקשה, לקחתי לך את המילים. בשמחה, בבקשה, בכיף, בבקשה. בכיף. טוב, תקשיב, מה אני אגיד לך, עמית? קודם כל אנחנו יכולים לדבר כהרגלנו שעות, אין לזה גבול, וזה טוב, תודה לאל על סיור. תודה לאל על סיורי מוחות טובים, ושאנשים, אז אני רוצה להגיד, מי שרואה את השידור ורואה בו ערך, מוזמן לשתף. כל פעם, מספיק, אני אומרת, מספיק שעוד אחד מצטרף למעגל, עשינו את שלנו. תודה לאל. תודה לאל על היכולת להשפיע ולפתוח, פשוט לפתוח חללים, לפתוח דברים סגורים, פשוט לפתוח. תודה רבה שנתת לנו זמן, גנבנו אותו שעה באמצע היום, ושנעשה דברים טובים, ואל תפסיק לעולם. בואי, מה אני אגיד לך? אתה מזכיר לי את השפנים של אנרג'ייזר, שעושים להם ככה ומלאים להם, אל תפסיק. אעשה לך ככה בשפן שלא תפסיק לעולם. אני כמוך רוצה, ודומיך והלוואי וירבו. איזה... אני רוצה להודות לך, טליה, על ההזדמנות הזאת להופיע בתוכנית שלך, ו, ואנחנו לא נפסיק, וכל אחד מאיתנו זה שעת מבחן לצאת לעשייה, ואנחנו פה כקונסוליה ישראלית למערב ארצות הברית, אנחנו נעמוד לצדכם, אנחנו איתכם, וכל מה שאנחנו יכולים לסייע, נשמח לעשות את זה. וכמו שאמרתי לך לכל אורך הרעיון הזה, האמונה באנשים שלנו, ברוח שלנו, היא בסוף תביא את הניצחון. שמעתם? להמשיך להיות חזקים, שמעתם? תקשיבי, אני לא יכולה להגיד לך שאין ימים שוברים. יש ימים שוברים, שבשורה לא טוב, יש ימים שאתה, מה זה? צריך להוריד אותך מהרצפה. אבל ברמת העיקרון, באמת, אני חושבת שיש לנו משהו בגנום האנושי הזה. אנחנו באמת כנראה אנשים חזקים. אנחנו כנראה באמת חזקים מאוד. תודה לאל על זה. דוקטור מקל, תודה היה לי רבה. לעונג. תודה אה, רות. שניפגש כל הזמן לדברים טובים. הלוואי. ביי יאללה, טליה. יום טוב. ביי ביי. ביי ביי.